שלום וברכה לכל הצופים. היום נעסוק בנושא האיסורים. הרצון של הקדוש ברוך הוא ודאי שכל אדם ירגיש טוב. ההוכחה לכך, אומרים רבותינו בגמרא, שכאשר האדם הוא בצער, גם השכינה היא בצער. היא בצער עם האדם. אמו אנוכי בצרה. הגמרא אומרת, כאשר לאדם כואב את היד, גם השכינה אומרת, קלני מזרועי, לאדם כואב הראש, קלני מראשי. קלני הכוונה, גם לי כואב. אם כן, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהאדם יסבול. ואם האדם סובל, זה אומר שהסבל עדיף על פני ההרגשה הטובה של האדם הסובל. קשה להבין את זה, ואני רוצה להבין את זה. לפני שאנחנו עוסקים באיסורים, יש לדעת עוד נקודה. תשובה מוחלטת, תשובה ברורה, לעולם לא תהיה. כי הרי לא מחשבותיי, מחשבותיכם. אלא כל מה שאנחנו נוכל לדעת על נושא האיסורים, זה מה שרלוונטי עבור שגרת החיים שלנו. זו תהיה גישה, מידע שיכול לעזור לפי הדעות שמספיקות לנו כדי שנוכל לתפקד ולהתנהל כראוי. גישה ודעה שתוכל לתמוך, לסייע ולרומם אותנו בשגרת החיים שלנו. מטרת האיסורים. אז כותב הרמח"ל במסילת ישרים, בתחילת מסילת ישרים, מטרת האיסורים זה כדי שיבין האדם את הארעיות של העולם הזה. כי הרי האיסורים הם באים להזכיר לאדם, להמחיש לאדם כמה להשקיע בעולם החומר זה דבר שלא כדאי. כך אומר הרמח"ל, ותראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת העולם זה למצבו בעולם הזה. כי מה הם חיי האדם בעולם הזה? או מי הוא ששמח ושלב ממש בעולם הזה כל הזמן? הרי ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, יש כל כך הרבה צער, מחלות, מכאובים, טרדות, בעיות, קשיים, ואחר כל זה, המוות. אחד מיני אלף לא נמצא שירבה לו העולם הזה הנאות ושלווה אמיתית. וגם הוא. נגיד שמצאנו אדם אחד שבאמת כל הזמן שלווה ורוגע, האם אז נוכל לומר שמטרת החיים זה העולם הזה? הרי גם הוא, כאשר יגיע לגיל 100, עבר ובטל מן העולם. אם כן, מהדברים האלה נראה שהסיבה לכך שהעולם הוא לא מושלם, זה כדי שנפנים בנו בלב את ההכרה שהעולם הזה הוא לא העיקר, הוא לא תכלית הבריאה. אם העולם הזה היה מושלם, היה מקום לטעות, היה מקום לחשוב שהעולם הזה הוא המקום העיקרי של האדם. אם כן, האיסורים נועדו כדי להקנות לנו את הידיעה, הדעה הברורה שהעולם הזה הוא רק פרוסדור לקראת הטרקלין. אם כן, האיסורים נועדו להקנות לאדם את מידת הענווה ולהטמיע באדם את ההכרה שהעולם שלנו בר חלוף. להוציא מאיתנו תכונות שליליות שמרגישות כמו כוחי ועוצם ידי ואני חזק ואני עוצמתי. ואומרים בעלי המוסר, הניסיון הוא מלשון נס. נס להתנוסס ומרומם את האדם. על ידי הניסיונות והקשיים והאתגרים, האדם מתרומם. איך הוא מתרומם? הוא יוצא ממערכת גישה שטחית שאומרת כוחי ועוצם ידי והעולם הזה הוא העיקר, והוא מגיע למקום גבוה יותר ונאצל יותר. מהו אותו מקום גבוה יותר? השלימות. השלימות של האדם היא תלויה בהבנה של האדם, שהעולם הזה הוא זמני, וככל שהאדם מתייחס לעולם הזה כזמני יותר, הוא נעלה יותר. ולכן מצינו שגדולי עולם, כל אחד סבל כל מיני דרגות של סבל, כל מיני הסברים נכונים, למה זה קרה, איך זה קרה, אבל מה שנוגע לנו הוא, איך האדם יוכל להגיע ידי שלימות כאשר הוא זריז, כאשר הוא מצחיק, כאשר הוא חברותי, כאשר הוא חכם, כאשר הוא למדן?
מה המעלה שאפשר לומר שהיא בסיס שכדי שאם לאדם תהיה את המעלה הזו, אז הוא יגיע לשלימות? התשובה היא המעלה הגדולה ביותר שיש. היא המעלה שהתורה מציינת שהיה למבחר המין האנושי, זה משה רבינו, מידת הענווה. הוא ענה מכל האדם אשר על פני האדמה. ומה היא מידת הענווה? האפנמה. שהעולם הזה הוא רק פרוזדור, הוא זמני, אנו לא חיים פה לנצח. ככל שהאדם מפנים את הארעיות של העולם הזה, הוא יותר מושלם. ולכן האיסורים מרוממים את האדם, כי הם עוזרים לו להפנים שהשלמות היא דווקא חוסר השלמות. העולם הזה הוא לא מושלם, אלא רק העולם הבא. ככל שהאדם לא יחפש שלימות חומרית בעולם הזה, כך הוא מושלם יותר בהיבט הרוחני. ככל שמפנים האדם את הארעיות, כך הוא מושלם יותר. כך אפשר להבין שהקדוש ברוך הוא אומר את הגמרא שוכן עם הסובלים. הוא שוכן עם האנשים הסובלים, כמו שכתוב, ואת דקה ושפל רוח. מה זה ואת דקה ושפל רוח? אתה הקדוש ברוך הוא שוכן עם מי שהוא שפל רוח. הקדוש ברוך הוא מניח כל הרים וכל גבעות ומשרה שכינתו על מה? על הר הנמוך ביותר, על הר סיני. ומצד אחד הנמוך ביותר בכל אופן. אז למה הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על הר נמוך שיהיה בתוך הבקעה? התשובה היא צריך האדם להיות נמוך, זו מידת הענווה, ולענווה מגיעים הרבה בעקבות האיסורים, כאשר האדם מפנים שהעולם הוא ארעי זמני והוא לא משקיע רק בשלימות חומרית, ובכל אופן צריך גם קצת להיות גבוה. מה הגבוה? ויגבה ליבו בדרכי השם. שלא יאמר האדם מי אני ומה אני, איזה כוחות יש לי להיות נאמן לערכי תורה ומצוות. ולכן מצד אחד האר הוא נמוך, אבל בכל אופן הוא אר, האדם נאמן לערכים שלו ולשאיפות שלו. שהאדם לא יתבטל יותר מדי עד כדי כך שיאמר אין מקום לערכים, אין מקום לשאיפות, לא. הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על האר הנמוך, ענווה, אבל הר. האדם הוא ויגבה ליבו בדרכי השם. היו ברוכים.